הבנות שלנו, בית יהודית בניו-יורק, התחיל לחטט את כל הדברים שיש לו, בירושה. ונמצא שם כבר משהו, אבידה, שדבר אבידה, על השליחות של הרבי ולפני, ובשואה של לפני 48 שנים. מה מצא? מצא 10 דולר קנדי, שכתוב על זה נוטיק. תכתוב את זה לנוטיק. וכנראה הכוונה היא לאבא שלי. לפי, לא כתוב יותר פרטים, אבל לפי מה שנראה, שבאתי עם הבן דוד, כנראה שזה היה, ההורים שלו יצאו מרוסיה כמה חודשים קודם, ערב פסח, טוב שיר למדל, וזה הייתה היחידות הראשונה שלו שהם נחצו בקיים, נחצו לניוק, היו בקלדה, ונחצו לניוק והיו ביחידות הצבא הרבי. וכנראה שאז הרבי נתן להם 10 דולר עבור, לא יודעת, שאז אנחנו יצאנו מרוסיה, ואבא שלי עדיין לא הגיע לרבן, נצאנו מרוסיה היו בארץ, ואז היה בהיסטוריה, המשפחה ידעת שאם אחי זלמן היה מאושפז במצב קשה, כנראה שאז היה ההתאגדות וביקשו את הברכה, והרבן נתן 10 דולר קנדי עבור לוטו. ובשום מה זה לא נמצא עד היום. ואחרי שנפטרו, כולל מיגל, אז מצאו את ה-10 דולר האלה, ועכשיו אני אחזור את זה, אחי זלמן, שליחות כהרבי, שזה היה באמת הרבי שלנו, שבאמת הרבה, כנראה זו הייתה הכוונה שלי, מצאו את זה עכשיו, כולל מיגל, זה ה-10 דולר, כתוב על זה רק כמה מילים, איפה זה? כבוד פשט הדבור, נוטי. כתב כאילו, ככה הוא כתב. אז כתובות, זה כבודי שרק משתמשה ברוסיה, הרבה הוא לא ידע איך זה מקום. זה זה, שיהיה לו רפואה שלמה, והריכות ימים ושנים, בשביל בריאות, טובה, את מצלמת? תתחיל להיות כמה. זה לא... זה 10 דולר שהרבי העביר...